כיף שחזרתם. אז כמו שאתם רואים, יש משהו אחד שונה באיפור שלי היום. עדיין לא ציירתי את הגבות שלי, ואני מרגישה מה זה מוזר עם זה. אז כן, כמו שבטח קראתם לפי הכותרת של הסרטון הזה, היום אני הולכת באמת ככה לספר לכם איזה מוצרים אני חושבת שהם מומלצים לגבות וכן הלאה, מברשות ודברים כאלה. אז אם בא לכם לצפות ולראות איך אני אצייר את הגבות שלי, אז תמשיכו לצפות. טוב, אז בואו נתחיל. לפני שאני באמת מתחילה לצבוע את הגבות, אני רוצה קודם כל לסרק אותם. לדעתי זה מאוד חשוב לפני כל התהליך הזה, פשוט לסרק את הגבות שהן יהיו יותר מסודרות. זו מברשת של סקרה. אגב, זאת המרה של ביוטיקר שהראיתי אותה בהול בסרטון הקודם. טוב, אז אחרי שבאמת ככה סירקתי את הגבות, נעבור לצלליות. אני רוצה באמת לספר לכם ככה איזה צלליות אני חושבת שהן יותר מומלצות בעיניי. יש לי כמה סוגים, האמת שאין לי משהו ספציפי אחד שאני משתמשת בו כל יום. כל פעם אני איכשהו משנה את זה ומגוונת תמיד לפי המוד שלי. אז קודם כל, פרט חשוב מאוד, ברגע שאני משתמשת באמת בצללית לגבות, דבר מאוד חשוב זה שאני תמיד משתדלת באמת לקחת ולערבב שני צבעים. מה זאת אומרת? זה למשל הדואו של ביוטיקר, בצללית משי מקצועית במספר 20. יש לה באמת שני צבעים, אחד שהוא יותר בהיר, אחד שהוא יותר כהה. בדרך כלל כשאני מתחילה לצייר את הגבה, אני משתדלת להתחיל עם הצבע שהוא יותר בהיר, בתחילה כאן, ואז אני ממשיכה עם הצבע היותר כהה. אני לא יודעת אם אתם שומעים, אבל יש מבול מה זה חזק, ואני ממש מקווה שהוא לא יפריע לנו לצלם את הסרטון הזה. יואו, הרעשים האלה כאלה מעצבנים. טוב, אז חשבתי שאם אני אחכה איזה רבע שעה אז הגשם ייפסק, אבל לא נראה לי שהוא כל כך בא לקראתי. אז בואו נמשיך את הסרטון ותסבלו את זה איתי ביחד. טוב, אז אחרי שבאמת חיכיתי קצת זמן והגשם טיפה להפסיק ונהיה החבר שלנו קצת, אני באמת אמשיך ככה לספר לכם לגבי הצלליות שאני חושבת שהן אחלה. אז כמו שאמרתי, יש באמת הצללית הזו של ביוטיקר. ולגבי עוד צלליות שאני מאוד אוהבת, זה בעצם שתי צלליות של מק שאני עושה שילוב שלהם, והגבות שלי יוצאות פשוט מהממות. אז אחת שהיא יותר בהירה, כמו שאמרתי לכם שאני מתחילה בתחילת הגבה עם צבע שיותר בהיר, היא בצבע שקוראים לו וודג', והשנייה שהיא יותר כהה, השם שלה זה צ'רוקל בראון. עכשיו ככה זה באמת נראה ההבדל שלהם, לא יודעת אם תוכלו לראות את הצבע, אבל יש טיפה הבדל, אחת שהיא יותר בהירה ואחת שהיא יותר כהה. הלאה. עוד צללית שאני באמת ככה מאוד אוהבת זה הצללית הזו של סמאשבוקס, זה בעצם טריו של סמאשבוקס, ככה זה נראה בעצם. יש לנו באמת כאן את הצבע שהוא יותר בהיר, שאני מתחילה בתחילת הגבה, את הצבע שהוא יותר כהה, ויש לי פה גם צבע ככה שהוא יותר בהיר קרמי כזה לעצם הגבה, להבליט להיילייט, שזה מאוד נחמד. עוד משהו שרכשתי בסביבות כבר נראה לי שנה וחצי נראה לי כבר, זה בעצם ה-Fluid Line Brown Gel Cream, זה ג'ל לגבות. אני בצבע Dirty Blonde, ככה זה נראה ממש כמו הקופסאות של האייליינר, אז יש גם את הג'ל הזה לגבות. כשאני רוצה באמת שהגבות שלי יהיו ככה מקובעות ולא יזוזו לשום מקום אם אני הולכת לאירוע או לא יודעת לאנשהו, ככה שבאמת בא לי שהגבות שלי יהיו פיקס, אז אני משתמשת בזה. אני מתה על המוצר הזה, אני מאוד אוהבת אותו. עכשיו ככה באמת לגבי מברשות שאני ממליצה ושאני משתמשת בהן לגבות. האמת שיצא ככה שיש לי שתי מברשות של איל מקיאז' ומברשת אחת של ביוטיקר, שתתפלאו שנראה לי שאני משתמשת בה כמעט כל יום. זה בעצם ה-8-15 של ביוטיקר, אני מאמינה שזה מגיע באיזשהו סט, אני פשוט לא זוכרת. אני אשאיר את השם של המברשת למטה בתיבת המידע.
מאוד אוהבת את המברשת הזו, היא מספיק דקה, מספיק צפופה על הגבות שלי, באמת תופסת את החומר של הצלליות כמו שצריך. אני מאוד מאוד אוהבת את המברשת הזו. עוד מברשת לגבות זה מברשת של איל מקיאז', זה הבראו, כן ככה קוראים לה. ככה היא בעצם נראית, היא גם יותר רחבה מהמברשת של ביוטיקר, יש בהם הבדל, אני אראה לכם את ההבדלים ביניהם. אני מקווה שאתם באמת תוכלו לראות ככה את הסיבים או את המברשות, שאפשר לראות שהמברשת של איל מקיאז' היא טיפה יותר רחבה. המברשת הזו בעצם פשוט כאילו נותנת לי לעשות את זה בבריף הרבה יותר מהיר. זה ככה אני חושבת. המברשת של ביוטיקר נותנת לי באמת יותר את האופציה לדייק בכל שערה ושערה בגבה. עכשיו לגבי הפלואיד ליין ג'ל, אני משתמשת במברשת הזו של איל מקיאז', זה האנגל. אני מאוד אוהבת את השילוב הזה ביחד האמת, ואני משתמשת בה. היא מאוד מאוד דקה, מאוד צפופה, יותר צפופה ויותר דקה מהמברשות הקודמות, ואני מוצאת לנכון שזה מאוד מאוד קל לי יותר לתפוס את החומר הג'לי הזה עם המברשת הזו של איל מקיאז'. טוב, ועכשיו לגבי מסקרות לגבות, יש לי כמה פייבס. אז קודם כל נתחיל מהמסקרת ג'ל לצביעת וסידור גבות הזו של אסנס, שרכשתי אותה בשביל הלוק שיצרתי לקיילי ג'נר. רציתי צבע שהוא טיפה יותר כהה מהגבות שלי, כי לבשתי פאה שחורה. האמת שאני מאוד הופתעתי מהמוצר הזה, הוא אחלה לגמרי, המחיר שלו זה 14 שקלים, כאילו ממש מוצר טוב. אם היה צבע שמתאים לי ליום יום, אז בהחלט הייתי רוכשת את זה, אבל ככה מישהי שיותר כהה והצבע שיער שלה והגבות יותר כהה משלי, בהחלט זה יכול להתאים, ממש ממש מוצר אחלה. עוד מסקרה לגבות זה המסקרה הזו של בובי בראון. רכשתי אותה נדמה לי שנה שעברה בקיץ, כי הצבע שיער שלי עם השמש היה כזה נראה טיפה יותר בהיר, אז באמת רציתי צבע שטיפה הבהיר את הגבות שלי. אז זה בצבע אוברן, ככה זה נראה, ממש כמו מסקרה קטנה כזו, שהיא באמת משמשת לגבות שלנו. ולאהבה שלי המושלמת, שזה אני כבר מרגישה שזה נהיה סוג של אובססיה, ברמה כזאת שכאילו, בואו נגיד ככה שלא מזמן פתחתי את האריזה הזו, ויש לי כבר אחת כאילו ששמורה לי שם איפשהו אם אני אצטרך במידה אז אני בצבע קווייט ברונט, נראה לי כבר אני יודעת בעל פה למה אני בעצם מסתכלת. גם אותו דבר, אותה מברשת, הטקסטורה של המסקרה הזו לגבות היא פשוט מעולה, הצבע לא זז לי לאורך כל היום, אני כל כך נהנית מהמסקרה הזאת. אחרי צללית אני תמיד מקבעת עם המסקרה לגבות הזו של מק, אני מאוד אוהבת אותה, התבלבלו לי המילים כבר מרוב אהבה אליה. כן, מאוד ממליצה עליה, חבל על הזמן. ולימים שבא לי ללכת על לוק ומראה שהוא יותר טבעי, אני משתמשת בקליר מסקרה ג'ל של ביוטיקר, שהיא פשוט מסקרה שקופה. אני יכולה להגיד שלימים ככה באמת שאני רוצה לשים פשוט צללית ומעל לקבע את זה עם הג'ל, אז הג'ל הזה הוא אחלה. או שאם הרגשתי ששמתי יותר מדי צללית ונראה כזה הכל קייקי, אז אני משתמשת בקליר מסקרה ג'ל, וזה פשוט מעדן לי את הגבות ועושה אותם ממש בצורה יפה. עכשיו ככה, לגבי עפרונות, אני בעבר השתמשתי הרבה יותר בעפרונות לגבות, היום כבר פחות. אני מרגישה שברגע שאני משתמשת עפרונות לגבות, אז זה סוג של מורד לי את השיער בגבה, שבואו נודה בזה אין לי יותר מדי, אז כל שערה היא חשובה. אז כן, תמיד כשאני פשוט רוצה איכשהו אולי טיפה לסדר או איכשהו זה, אז אני משתמשת בעיפרון לגבות הזה של איל מקיאז'.
זה הבראון פן בגוון בראון. אז עכשיו אני רוצה באמת להראות לכם איך אני מציירת את הגבות שלי. אני חושבת שעין אחת אני אעשה צללית אחת, ועין שנייה אני אעשה צללית אחרת, שבאמת ככה תראו את ההבדל. בעין אחת אני אשתמש בדו הזה של ביוטי קר, ובעין השנייה אני אשתמש בשילוב צלליות הזה של מק, ואני אראה לכם איך אני צובעת את הגבות. אז אני מתחילה בעצם עם הצבע שהוא יותר בהיר, ואני משתמשת במברשת הזו של איל מקיאז'. אז בואו תתקרבו אליי כדי שתראו יותר טוב. אז כמו שאמרתי, אני מתחילה עם הצבע יותר בהיר של דו של ביוטי קר. אני משתדלת באמת ללכת עם קו השערה שלי. ברגע שאני מתחילה להגיע לאזור הזה, אני קוראת לו בית, כי הוא אצלי הוא כזה טק טק, ממש כמו גג של בית כזה ישן. אני לוקחת ומשלבת את הצבע היותר כהה. אז זאת הגבה הראשונה, ועכשיו נשתמש בצליות של מק. אז אני מתחילה עם הצללית הזו של מק בגוון וודג'. גם כאן אני משתדלת ללכת לפי קו השערה. וברגע שאני מגיעה לאזור הבית, ככה אני קוראת לו, אני משלבת את הצבע היותר כהה, שזה ה-charcoal brown. אז ככה בעצם הגבות נראות אחרי הצלליות. ככה טיפ שלי באמת, הגבות הן לא תאומות, הן אמורות להיות אחיות. זאת אומרת, אי אפשר באמת לסרטט את הגבות שלנו בול אותו דבר, ולדעתי זה גם פחות מחמיא. זה הרבה יותר יפה ללכת לפי הצורה הטבעית של הגבה. כאן טיפה להוריד, כאן טיפה להרים, בשביל איכשהו לאזן אותם, אבל לא צריך שהם יהיו בול אותו דבר. טוב, אז עכשיו אני הולכת להשתמש בבייבי שלי. זה ה-Prolongwear Waterproof Brow Set בגוון Quiet Brunette. כאילו אני מרגישה שאני כבר אומרת את זה כל פעם מחדש, וזה פשוט כאילו אין מה לעשות. זה אחד המוצרים שאני הכי אוהבת. ולשלב אחרון, אם באמת בא לכם לתת כזה פצ'או כזה לגבה שלכם, שהגבה שלכם תהיה פלס, יש באמת את האפשרות לעבור על הצבע עם קונסילרים, ויש לי שני פלטות קונסילרים מומלצות. זה הקונסילרים של אסנס, שהם אחלה, באמת ככה אפשר לערבב את שני הצבעים בשביל להתאים את הגוון הכי נכון לאור. ויש גם את הפלטה הזו של מק, שאני מאוד אוהבת אותה, אני בגוון מידיאם. היא באמת נותנת לי את האפשרות, מה יש לי היום? גם לעשות קונטור אגב, וגם באמת למצוא בול את הצבע של האור שלי ברגע הנכון, ופשוט לחדד את הגבה. אז היום, האמת שביום יום אני לפעמים מדלגת על השלב הזה, אבל היום ככה באמת נעבור על כל השלבים של הגבות. בואו נקרב אתכם טיפה. אז באמת אני משתדלת לחדד כאן. ועוברת עם הביוטי בלנדר. אז זהו חברים, זה הסרטון להיום. אם אהבתם את ההמלצות שלי ואהבתם את הסרטון, אני סופר אשמח אם תעשו לו לייק, וכמובן תירשמו לערוץ בכפתור האדום למטה. אז זהו, אין לי משהו אחר להגיד לכם, חוץ מזה שאני אוהבת אתכם מלא מלא מלא, וניפגש בסרטון הבא.